טל, מפלוגה א', גדוד 70-71. כולנו כואבים, מרכינים ראש וקרועי לב, מהעובדה שאת הבקרים שלנו מעכשיו נעבור בלי החיוך שלך. בכל מפגש ובכל רגע איתנו הכנסת אור, בדיחה, אופטימיות, חברות ונתינה. תמיד מרים ותמיד שמח. אנחנו בשטח כרגע, אבל גם אתה איתנו פה. אתה מעניק לנו כוחות לקום מהכאב, לראות את הטוב ולהשקיע בכל רגע. אנחנו מתגעגעים וגם יודעים שמה שהיית רוצה זה שנתחזק, שנילחם, שנפגע באויב שלקח לנו אוצר כמוך ושננצח. אנחנו נהיה אחד בשביל השני, בדיוק כמו שהראית לנו איך להיות. באהבת לוחמים, הפלוגה.